אוקיי, אנחנו מקליטים. יפה. טוב, אז שלום, ברוכים הבאים לסדרת התנ״ך, מגילת הוד והדר. אנחנו עכשיו בספר יהושע, בפרק י"ג. Sorry, I'm here with you now. עד עכשיו, אנחנו עכשיו מקליטים. אז מי שזה, תשימו בבקשה במיוט. אוקיי. ומי שרוצה לשאול שאלה או משהו כזה, אז כמובן תצאו מהמיוט ואפשר לשאול שאלות ולנהל דיון, שזה לא יהיה רק הרצאה פרונטלית. והיום אנחנו נמצאים באיזשהו מפנה. ספר יהושע התחיל באיזושהי סערה כזאת, כבשנו את, העם עבר את... הירדן בצורה מאוד יפה ואלגנטית, עם נס כזה שהירדן נפתח, הירדן נאסוב לאחור, והתיישבו בגלגל. ומהגלגל עם ישראל יוצא לכל מיני מלחמות. הוא יוצא ליריחו שמאוד קרובה, משם הוא עובר לאי, אחרי זה יש לנו עוד כמה מלחמות עם מלכי גב ההר, האמורי באזור ירושלים, וקצת לכיוון השפלה, זאת אומרת מודיעין. אחרי זה יש לנו מלחמה מאוד גדולה עם מלכי הצפון, שהמלחמה שמובלת על ידי מלך חצור. ועם זה סיימנו פעם שעברה, עם ה-31 מלכים, כן, זה סיום פרק י"ב. כל מלכים 31, אז כל הרשימה הזאת היא 31 מלכים שכבש יהושע, והיינו חושבים שקדימה, הוא עשה את העבודה, כל הכבוד ליהושע. פרק י"ג, שזה אמצע הספר, מתחיל באנטי קליימקס מאוד מאוד מאכזב. ויהושע זקן, בא בימים, יאמר אדוני אליו, אתה זקנת, באת בימים, והארץ נשארה הרבה מאוד לרשתה. זאת הארץ הנשארת, כל גליל, ועכשיו יש רשימה של כל הארץ שנשארה. הפסוק הראשון, יהושע זקן בא בימים, את זה אנחנו אומרים לפני שבן אדם הולך למות. אנחנו נראה אחרי זה שזה נאמר בכל התנ״ך, זה נאמר רק על כמה אנשים, זה נאמר על אברהם, ואברהם זקן בא בימים, זה נאמר גם, זה נאמר גם על דוד המלך, כן? ודוד המלך זקן בא בימים, זה בהפטרת חיי שרה, כשאנחנו אומרים את זה גם על אברהם, כן? וזה באמת עניין מאוד מאוד מעניין, אבל ליהושע זה נאמר, זה לא נראה שזה סוף חייו, זה לא לגמרי ברור. אנחנו נתעסק עוד שנייה עם הגיל של יהושע וננסה להבין איך כל זה מתחבר. ואלוהים אומר לו, אתה זקנת, באת בימים, שזה גם אמירה מאוד מעניינת, שהיא די יחידאית במקרא. אבל עכשיו הוא אומר לו שאתה גם לא השלמת את העבודה שלך. לא רק שלא השלמת את העבודה שלך, הארץ נשארה הרבה מאוד לרשתה. זאת אומרת, מאוד לא הצלחת בעבודה שלך, ועכשיו אלוהים נותן לו רשימה של כל הארץ הנשארת. זאת הארץ הנשארת, כל גלילות הלשתים וכל הגשורי, מן השיחור אשר על פני מצרים, והגבול עקרון צפון על הכנעני, תחשב חמשת צרני פלישתים העזתי, והשדודי, האשקלוני, הגיטי והעקרוני והאבים, כל זה בצד דרום מערב. שנייה רגע, אני מצאתי לנו איזה מפה פה. אוקיי? אתם רואים את המפה? אז פה יש לנו
את האזורים האלו, זה כל האזור הזה. שימו לב, בכחול זה עיר כנענית שלא נכבשה. כל האזור פה של פלישתים. לא, נראה לי שהכוונה היא לאדום, יש פה איזושהי טעות במפה. עכשיו, רגע, בואו נמשיך שנייה עם ספר יהושע. מתימן, כל ארץ הכנעני הוא מערה אשר לצידונים עד אפקה, עד גבול האמורי. אוקיי? פה אנחנו חוזרים למפה. אוקיי? זה כל האזור הזה של האמורי, סליחה, יותר למטה, באזור של ירושלים והאזור הזה. ונחזור עוד פעם לספר יהושע. בארץ הגבלי וכל הלבנון, מזרח השמש מבעל גד, תחת הר חרמון עד לבוא חמת, כל יושבי ההר מן הלבנון עד משרפות מים, כל צידונים, אנוכי אורישם מפני בני ישראל, רק אפילה לישראל בנחלה, כאשר ציוויתיך. Okay, אז פה כל אזור הלבנון, אתם רואים את המפה, כן? בעל גד, פה צידונים, הלבנון, כל האזור הזה, מקומות שהוא לא הצליח לכבוש. יש פה אזורים שלמים שיהושע לא הצליח לכבוש, וכנראה שיש אפילו יותר מזה, חלקים עוד יותר גדולים. אז מה זה התופעה הזאת? מה בדיוק קורה כאן? זה לא לגמרי ברור. אני ראיתי כל מיני פרשנויות מאוד מעניינות. אחת מהן, אומר היוצר והאיש תרבות קובי עוז, גם זמר מאוד טוב, אבל הוא יהיה פרשן על המקרא, והוא כותב בצורה מאוד אלגורית ומאוד יפה. אני רוצה קצת לקרוא את הפירוש שלו. הוא אומר שאחרי הכיבושים נפלה על יהושע זקנה. הוא לא רואה את עצמו בכלל, רק את האחריות לכיבוש את הארץ הוא רואה, אבל בכל זאת אין לו מחליף שמתחמם על הקווים. אלוהים צריך להציב מראה מול פניו ולהגיד לו, אתה זקנת, באת בימים, והארץ נשארה הרבה מאוד לרשתה. הוא מתחיל להרגיל אותו למחשבה שלא הוא זה שיהיה, שיסיים את כיבוש הארץ. זאת אומרת, אלוהים צריך להעביר את יהושע איזשהו תהליך פסיכולוגי, להסביר לו, you're not the one. היית המנהיג הנבחר, היית זה, אבל לא אתה, אתה לא הולך לסיים את זה. ושואל קובי עוז, הוא אומר, אני לא מבין את העצירה הזאת, למה לא ממשיכים לכבוש את הארץ עד השמדת כל העמים שעל אדמתה? הוא שואל, אולי עם ישראל חטא בינתיים, שהוא מקבל רק חצי מהשטח שמובטח? ומה הוא צריך לעשות כדי לממש את הזכויות על כל שאר הארץ? אולי יש איזשהו מבחן שהקדוש ברוך הוא עושה לעם ישראל. אם אתם תסתדרו עם החלק הזה של הארץ, אז אולי ניתן לכם לכבוש את השאר, או לא. יש פה איזשהו עצירה פתאומית שלא ברורה, ומסיים קובי עוז, תמיד יש לו איזה פאנצ'ליין כזה, זה מצב ביניים מקולל. או שכבשת ולקחת אחריות על השטח ועל כל מי שחי עליו, או שאתה מציב גבולות פחות שאפתניים. פה יש מין אמצע כזה. אנחנו נכנסנו לשטח,
אבל עדיין אנחנו מוקפים בנטולי גבול מול הפלישתים, הקשורים, הכנענים, הצידונים, האמורים והגבליים. נכנסנו בכל תרועה רמה, ועכשיו פתאום אנחנו לא בפנים ולא בחוץ, ואיכשהו מסיים קובי עוז ואומר, מוכר לי מצב הביניים הזה. כן? מי ששמע היום חדשות, אז יכול להבין למה קובי עוז מרמז, למצב הביניים הזה, שזה לא ברור איזה חלקים של הארץ שלנו או לא שלנו, אפילו אנחנו היום בישראל המודרנית, אחרי הרבה מאוד שנים שאנחנו כאן, לא יכולים להגיד בצורה ברורה מה הם הגבולות. כמה סימבולי שהפוליטיקה היום, הכותרות בעיתונים מדברים על השאלה הזאת של הגבולות של עם ישראל, והנה אנחנו בקהילת עוד ואדר לומדים על הסיפור מלפני כמה אלפי שנים, ובדיוק אותה שאלה נמצאת. גם פרופסור יאיר העמית, שחוקרת מקרא באוניברסיטת תל אביב, מצביעה על הבעייתיות הזאת, ואומרת שמהקריאה של פרקים א' עד י"ב, עולה הרושם שיהושע דווקא כן משלים את כיבוש הארץ, ושהוא עומד בראש צבא מאוחד של כל השבטים, והמסע הצבאי שלו מתואר כמסע מהיר ושיטתי, כמו שהסברתי בהתחלה, מן המרכז לדרום ואחר כך לצפון, ומה שקראנו בפרק י' א', ויקח יהושע את כל הארץ הזאת, ההר ואת כל הנגב ואת כל ארץ הגושן ואת השפלה ואת הרבה ואת הר ישראל משפלתה. וגם מודגש בפרק י' א', את כל האדם יקו לפי חרב עד ישמדם אותם, לא השאירו כל נשמה, זאת אומרת, גם הצלחנו לחסל את כולם, ואם לא די בכך, בפרק י"ב, סיימנו את התיאור של רשימת 31 מלכי כנען שאותה ניקה יהושע. זה ממש מציאות שהכל נגמר, זהו, יהושע יכול לצאת לפנסיה עכשיו, שמח וטוב לב, כי הוא הצליח בכיבוש, אבל המעבר, פרק י"ג, אומרת פרופסור עמית, חושף מציאות שונה לחלוטין. לפי הקיימים שטחים רבים שלא נכבשו בימי יהושע, ולשטחים האלה קוראים בספרות הארץ הנשארת. Okay, ואנחנו ראינו עכשיו מפה. מופיע הנימוק שכל זה קורה בגלל שיהושע הוא זקן, אבל זה נימוק שלא עולה בקנה אחד עם הרושם של מסע כיבוש מהיר ושיטתי. לא כך מתאים לבן אדם זקן לעשות את זה. המודעות לכך שהארץ לא נכבשה כולה נזכרת לא רק בפרק שלנו, אלא עכשיו בכל הפרקים הבאים, שבו יש תיאור נחלות שונות שנזכרות גם ערים שלא נכבשו בהם. זאת אומרת, בתוך השטחים שבני ישראל מקבלים עכשיו, כי כל שבט יקבל את החלק שלו, מוזכרים בתוכו ערים שלא נכבשו. וגם בסיום ספר יהושע בפרק כף ג', יהושע הולך לתת לנו נאום שאנחנו נקרא כשנגיע לשם, שנשארו הרבה מאוד גויים. וגם הפתיחה של ספר שופטים בדיוק תדבר על המאבק באותם עמים שנשארו. הסתירה הזאת היא בין החלק הראשון של ספר יהושע, שמדברת על כיבוש מהיר של כל הארץ והכיבוש המלא של הארץ, לפרק י' ג' ואילך, שאומרת שהארץ לא נכבשה במלואה, אלא עדיין צריך להמשיך לכבוש אותה לאט לאט. הסתירה הזאת גרמה לחוקרי מקרא כבר במאה ה-19, להטיל ספק בכלל במהימנות ההיסטורית של התיאור העולה מפרקים א' עד י"ב. ועם התקדמות המחקר הארכיאולוגי משנות ה-60 של המאה הקודמת ואילך, מתברר, אומרת פרופסור עמית, שאת מושג הכיבוש צריך להמיר בתהליך ממושך שמשולבים בו גלי הגירה, התנחלות הדרגתית של הנוודים והתיישבות איטית. במילים אחרות היא אומרת, התיאור ביהושע א' עד י"ב, החלק הראשון משקף את האידיאל של סופרים מאוחרים שכתבו ברוח ספר דברים, שמדבר על כיבוש מהיר של הארץ.
ואילו הקטעים שמזכירים את הארץ הנשארת ואת כל העמים הנשארים, משקפים מציאות של תהליך היאחזות איטי והדרגתי, בעיקר בחבלי ההר ובאזורי השוליים שבהם היישוב הכנעני היה דליל. ואנחנו נראה גם בהמשך כל מיני עדויות לכך, לתיאוריה שגם דיברנו עליה פעם שעברה, שאולי היה איזשהו גרעין של עם ישראל, איזשהו שבט מסוים, אבל אולי הצטרפו אליו עוד כמה שבטים שהיו באזור, שלאט לאט כבשו מקומות ולאט לאט השתלטו על הארץ. הרב יואל בן נון, שהוא חוקר מקרא ומורה מאוד טוב של התנ"ך, ובכלל, גם מדבר על הסתירה הזאת, והוא לוקח את זה לכיוון של חזון. הוא אומר, בפרקים א' עד י"ב יש איזשהו חזון של איך צריך לכבוש את כל הארץ, ובפרקים י"ג ואילך, יש איזשהו תיאור של מציאות שמשקפת פער בין חזון למציאות. במציאות זה לוקח יותר זמן לרשת את הארץ, וככה הוא מסביר את הסתירה הזאת, שזה מאוד מעניין. דבר נוסף שמאוד מעניין, זה הרעיון של ההזדקנות של יהושע. כמו שאמרתי, שלושה אנשים זוכים בתנ"ך לתואר זקן בא בימים, אברהם, יהושע ודוד. והתנ"ך לא כל כך מוטרד מהשנים של יהושע או מזה שהוא זקן, אלא מזה שהמשימה לא הושלמה. ויהושע זקן בא בימים, ואדוני אומר לו, הארץ נשארה הרבה מאוד לרשתה. אומר דוקטור חיים חיון, שמרצה למקרא במכללת הסמינר הקיבוצי, הארץ הנשארת זקוקה לכוחות חדשים כדי לרשת אותה. ויהושע צריך לפנות מקום לדור הבא בארץ המובטחת. דור המדבר ומשה עברו מן העולם, דור הכיבוש ויהושע עוברים מן העולם, ואיננו צופיות אל העתיד. זאת אומרת, יש לנו פה איזושהי עמדה אחרת שמדברת על זה שדרושה מנהיגות אחרת. זאת אומרת, המנהיגות שיצאה ממצרים או נולדה במדבר, גם היא זמנה הולך לעבור, וכדי להבטיח את ההמשכיות צריך כוחות חדשים. גם תמר שילה, שגם מפרשת את המקרא מפעם לפעם, אומרת שאחרי משה ואחרי יהושע, צריך למצוא מנהיג חדש לעם ישראל. והיא אומרת שהעם מאוד עייף, וגם בטח הלוחמים, מכל הכיבושים שהופיעו בחלק הראשון של ספר יהושע, מה שהיא אומרת שמאוד מעניין, כבר אין תביעה של העם לשוב למצרים. אנחנו זוכרים בספר במדבר, ובכל התורה, כל פעם שבני ישראל היה להם קשה במדבר, הם אומרים, בואו נחזור למצרים, למה הוציא אותנו משם וכולי. אבל במקרה הזה, שלמשה היה מחליף יהושע, ליהושע אין יורש. ובני ישראל מתפזרים לשבטים ולנחלות שלהם, לא יהיה קשר הדוק ביניהם, לפעמים אפילו יהיה מלחמות בין חלק מהשבטים, ויעבור זמן רב עד שהולך לקום מנהיג קריזמטי, שיאחד שוב פעם את העם מאחוריו ותחת הסמכות שלו. זאת אומרת, האלוהים למעשה מכין אותנו, את עם ישראל ואת הקוראים של התנ"ך, למצב ש... לא הולכת להיות מנהיגות מסודרת, אלא הולכת להיות מנהיגות שבטית, שזה כל מה שקורה בספר שופטים, שבא אחרי יהושע,
וגם חלק מספר שמואל, עד שיגיע שאול, או למעשה עד שיגיע דוד, המלך, שהוא יאחד את העם מחדש, לא להרבה זמן, אבל יש פה איזושהי בשורה כזאת שלא להיות תלויים במנהיג אחד, ושכן דרושה מנהיגות חדשה. ודבר אחר שהיה מאוד מעניין לגבי העניין של הגיל, שכותב עליו דוקטור יכין אפשטיין, והוא אומר, זה שאני לא רוצה להתאפס לעניין שיהושע זקן, הוא אומר. הוא אומר שזה לא בטוח שיהושע היה כל כך זקן פה, אלא יותר הגישה שלו הייתה גישה של מישהו זקן. והוא מביא מדרש שאומרת במקרה של יהושע, הזקנה גורמת לאובדן האמון ביכולת שלו להנהיג בינו לבין אלוהים. זאת אומרת, הוא היה בראש של זקן, הוא כבר איבד איכשהו את האמונה שלו. והוא מביא מדרש שאומר, למה בן אדם נהיה זקן? שזה מדרש מתנחום על פרשת חיי שרה, שאמרנו על אברהם זקן בה בימים, ודוד המלך זקן בה בימים. אז אמר יהושע בר נחמני, מפני ארבעה דברים הזקנה קופצת על אדם. יש ארבע סיבות למה הזקנה קופצת על בן אדם. זאת אומרת, בן אדם שהוא לא זקן, אבל פתאום, כן, כמו אנחנו זוכרים איך ברק אובמה היה נשיא ארצות הברית, עם שיער יפה וצבעוני ושופע, ופתאום אחרי כמה חודשים נהיה לו שיער לבן. מרוב דאגות, כן, הזקנה קפצה עליו. אז מה הם ארבעת הדברים? היראה, ופני כעס, בנים, ופני אישה רעה, ומפני המלחמות. אוקיי? אז אנחנו נתמקד בעניין של המלחמות, והמדרש אומר, מפני המלחמות, לומדים את זה מיהושע, לאחר שעשה מלחמות עם 31 מלכים, מה כתיב בו, ויהושע זקן בא בימים. זאת אומרת, המדרש בצורה כל כך מבריקה אומר, בן אדם שעושה מלחמות עם 31 מלכים, הוא מזדקן. הוא חייב להתעייף, זה שוחק, זה גורם לך בסופו של דבר לאבד את זה. אוקיי, אתה נהיה בראש של זקן, אתה רואה כל כך הרבה מלחמה, כל כך הרבה הרג, אתה לא יכול להמשיך עם זה כל החיים. זה okay. מה שרציתי להגיד, אתמול ראיתי סרט על אחד שהיה במלחמה באפגניסטן, וכמה שהוא התעייף מהמלחמה, וזה בדיוק מזכיר לי על יהושע שהתעייף כבר. זה חייב להיות הסיבה, מספיק עם המלחמות שהוא עבר. ממש. זה כן. יפה מאוד מה שאת אומרת, קרול, זה באמת מה שדוקטור אפשטיין אומר, שמי שלוחם במלחמות, אנחנו מסתכלים עליו כבעל עוצמה וכוח, והוא לעולם לא מזדקן, הוא עובר ממלחמה למלחמה וזה, אז המדרש אומר, זה מה שנראה כלפי חוץ. בפנים, תדע שהמלחמה היא דבר שמסכין אנשים. הדבר השני שהמדרש הזה מלמד אותנו, שזקנה לא קשורה בגיל, וגם אדם צעיר יכול להיות זקן. ומה שאלוהים אומר ליהושע, כן, שאתה זקן בא בימים, הוא אומר לו, את זה הספקת, ואת זה עדיין לא כבשת. זה לא בגלל שאתה זקן בגיל שלך, ואתה לא יכול להניג את העם, אלא אתה זקן בנפש, בראש שלך, ולכן אתה לא יכול יותר להנהיג אותם. אז זה חשבתי היה מאוד מעניין להגיד את הדברים האלו על העניין של הסקנה, שזה המוקד של הפרק שלנו. ואחרי שאלוהים אומר לו את כל המקומות של הארץ הנשארת, את כל המקומות שהוא לא הצליח לכבוש אותם, אומר, אני ממשיך בפסוק ז', ואתה
יהושע, חלק את הארץ הזאת בנחלה לתשעת השבטים וחצי השבט המנשה. מה שנשאר מהארץ עכשיו, אתה צריך לחלק לתשעה וחצי שבטים. למה תשעה וחצי שבטים? איפה עוד שניים וחצי שבטים? פה, בפסוק ח', אמו הראובני והגדי, לקחו נחלתם אשר נתן להם משה בעבר הירדן מזרחה, כאשר נתן להם משה עבד אדוני. בספר במדבר, אנחנו שמענו על שבט הראובני והגדי, וחצי שבט המנשה, אוקיי, שניים וחצי שבטים, שמתפצלים משאר עם ישראל, והם נשארים בעבר הירדן, והנה עכשיו אומרים לנו בדיוק איפה זה עבר הירדן, בפסוק ת', מהרוער אשר על שפת נחל ארנון, והעיר אשר בתוך הנחל, וכל המישור, מיטבה עד דיבון, וכל הרי סיחון, מלך האמורי, אשר מלך בחשבון עד גבול בני עמון, והגלעד הוא גבול הקשורי והמערכתי וכל הר חרמון וכל הבשן עד סלחה, כל ממלכות עוג בבשן אשר מלך באשתרות ובאדראי, הוא נשאר מיתר הרפאים ויקם משה ויורישם, ולא הורישו בני ישראל את הקשורי ואת המערכתי, וישב קשור ומערכת בקרב ישראל עד היום הזה. כן? אז יש לנו פה את התיאור של שניים וחצי השבטים ומה הם קיבלו, אוקיי? רגע, אני לא אפשר לראות את זה פה. הנה, סליחה, יש לי מפה פה בזה. רואים את המפה? בוא, אולי אני אגדיל את זה. אוקיי, פה זה כל האזור של שבט מנשה, חצי שבט מנשה, דרך אגב, זה החצי השני שבתוך ארץ ישראל, אוקיי? זה האזור של גד, אוקיי? וזו האזור של ראובן. כל זה ירדן, כן? אז אם אנחנו רוצים ממש ללכת לפי גבולות התנ״ך, אז אנחנו גם צריכים לקחת את ירדן. אבל כיום אני לא... זה, נכון, יש את ההמנון הזה של ביתר, לא? שתי גדות לירדן, זו שלנו, זו גם כן. אוקיי? אז הנה, אם למישהו יש איזשהו תוכניות להקים איזשהו מפלגה חדשה למפלגת יהושע, אז זה צריך להיות בתוכניות שלו, כולל פה בלבנון. טוב, זה רגע, זה עוד מעט נגיע לגבולות האלו. אני חוזר רגע לתנ"ך. ובפסוק י' כתוב לנו, רק לשבט הלוי לא נתן נחלה, אישי אדוני ישראל הוא נחלתו כאשר דיבר לו. אוקיי? Okay? תראו, יש פה ביטוי מאוד יפה. אדוני הוא נחלתו. מכירים את זה? אדוני הוא נחלתו, בגן עדן תהה מנוחתו. האל מלא רחמים שאנחנו אומרים, הנה מכאן לקוח הפסוק הזה. אתם יודעים שהאל מלא רחמים זה תפילה כמובן שנכתבת, הרבה יותר מאוחר, הרבה יותר מאוחר מתקופת המקרא, אבל תמיד, כותבי התפילות תמיד לוקחים חלקים מהתורה. אז למשל, באל מלא רחמים, אז יש לנו תחת כנפי השכינה, אוקיי? אז זה מופיע מספר רות, שבועז אומר לרות תחת כנפי השכינה, ששם כאילו יהיה מקומך. אוקיי, ואז ויתן משה למטה בני ראובן למשפחותם, ויהי להם הגבול מהרוער אשר על שפת נחל ארנון, והעיר אשר בתוך הנחל וכל המישור על מיטבה, חשבון וכל הרי אשר במישור, דיבון ובמות, בעל ובית בעל מאון, ויחצה וקדמות ומפעת וקריאתיים וסבמה וצרת השחר בהר ההמק, ובית פעור ואשדות הפסגה ובית הישימות, וכל הרי המישור, וכל ממליכות סיחון מלך האמורי אשר מלך בחשבון,
אשר היכה משה אותו ואת נשיאי מדיין, את אבי ואת רקם ואת צור ואת חור ואת רבע נסיכי סיחון יושבי הארץ, ואת בלעם בן באור, הקוסם, הרוגו בני ישראל בחרב אל חלליהם. בלעם, אם זה פרשת בלק, פרשת השבוע, אפילו ראי מופיעה לנו פה, ויהי גבול בני ראובן הירדן, וגבול זאת נחלת בני ראובן למשפחותם, מערים וחצריהם, ראינו את זה במפה, ויתן משה למטה גד לבני גד למשפחותם, ויהי להם הגבול יעזר, וכל הרי הגלעד, וחצי ארץ בני המון עד הרוער על שר על בני רבה, ומחשבון עד רמת המצפה, ובתונים וממחניים עד גבול ידביר, ובעמק בית הרם ובית נמרה וסוכות וצפון, יתר ממלכות סיחון, מלך חשבון הירדן וגבול עד קצה ים כנרת, עבר הירדן מזרחה. זאת נחלת בני גד למשפחותם, הערים וחצריהם, ויתן משה לחצי שבט מנשה, ויהי לחצי מטה בני מנשה למשפחותם, ויהי גבולה ממחניים כל הבשן, כל ממלכות עוג מלך הבשן וכל חוות יאיר, אשר בבשן 60 עיר, וחצי הגלעד והשטרות והדראי, הרי ממלכות עוג בבשן, לבני מחיר בן מנשה, לחצי בני מחיר למשפחותם. אלה אשר ניחל משה באבות מואב מעבר לירדן יריחו מזרחה, ולשבט הלוי לא נתן משה נחלה, אדוני אלוהי ישראל, הוא נחלתם כאשר דיבר להם. אוקיי, אז זאת אומרת שכל הסיפור שהיה לנו בספר במדבר, מועתק כאן לתוך ספר יהושע, כל מה שנתן משה לראובני, לגדי ולחצי שבט המנשה, מופיע פה ממש copy-paste, רק עם פירוט יותר מורחב, כדי להראות שיהושע מקיים את מה שמשה אמר. עכשיו, בפרק י' אנחנו עוברים לחלוקה בתוך הארץ, בתוך ארץ כנען. אוקיי, אז אנחנו, יש הבחנה ברורה, כשאנחנו אומרים ששתי גדות לירדן, זו שלנו, זו גם כן, בכל זאת, זו לא, זה כנראה לא בדיוק ההגדרה של הארץ המובטחת. הארץ המובטחת היא בתוך גבולות ארץ כנען. ובפרק י' כתוב, ואלה אשר נחלו בני ישראל בארץ כנען, אשר ניחלו אותם אלעזר הכהן ויהושע בן נון וראשי אבות המטות לבני ישראל. אוקיי, אז עכשיו אנחנו רואים שעושים איזשהו גורל עם אלעזר הכהן ויהושע בן נון, וכל ראשי השבטים, כולם מתכנסים באיזשהו מקום, ועושים את החלוקה המאוד מאוד מעניינת הזאת. ואיך הארץ כאן מתחלקת? בגורל נחלתם כאשר ציווה אדוני ביד משה לתשעת המטות וחצי המטה. זוהי הגרלה, שימו לב, זה מפעל הפיס. זה לא משהו שאני בתור שבט אשר אומר, אני רוצה את החלק הזה. לא, זה לא הולך, אין פה מסע ומתן. יש פה הגרלה, שזו תפיסה מרתקת לגבי הארץ. יש חלקים טובים, יש חלקים פחות טובים, זה לא מעניין. אף אחד, יש פה איזושהי תפיסה כביכול דמוקרטית, אין פה ניסיון להתאים את זה לאופי של כל שבט, אולי כן, אולי לא, זה לא לגמרי ברור, אבל אני כן חושב שיש פה לפי המספרים של השבטים. המספרים של השבטים לא היו כולם אותו גודל, אז כל אחד פחות או יותר קיבל לפי הגודל שלו, ככה זה נראה על פניו, אבל אולי נראה את זה בצורה אחרת בהמשך. בפסוק ג' מסבירים יותר, כי נתן משה נחלת שני המטות וחצי המטה מעבר לירדן, וללוויים לא נתן נחלה בתוכם, כי היו בני יוסף שני מטות מנשה ואפרים, ולא נתנו חלק ללוויים בארץ, כי הם ערים לשבט ומגרשיהם למקניהם ולקניינם. המקרא, ספר יהושע, מחזיר אותנו לסיפור 12 השבטים. הוא אומר, יש 12 אחים, אוקיי? אבל לא ככה בדיוק התבצעה החלוקה, כי התווספו שבט אפרים ומנשה, הם הבנים של יוסף, אוקיי? הם, אז יוסף לא מקבל, כי הבנים שלו הם מקבלים, אז עכשיו אנחנו 13 שבטים, אבל שבט לוי לא מקבל נחלה. למה? כי הוא משרת
את השם במקדש, וצריך לעשות להם ערי מקלט, וגם צריך לעשות להם ערים מיוחדות שבהם הם יושבים, זה 24 או 48 ערים, תלוי איך סופרים את זה. אז עכשיו חזרנו ל-12 שבטים שמחלקים את הארץ, 2.5 שבטים כבר קיבלו, אז נשארו לנו עוד 9.5 שבטים בפנים. המקרא ממש מסביר לנו את המתמטיקה הזאת בפסוקים האלו. ועכשיו בפסוק ה', כאשר ציווה אדוני את משה, כן עשו בני ישראל ויחלקו את הארץ. כנראה שיש, כנראה שמערערים על הדבר הזה, אז רוצים להגיד לנו, החלוקה הזאת היא קידום. ככה אדוני ציווה את משה. ככה בני ישראל עושים ומחלקים את הארץ. ועכשיו קורה משהו מאוד מעניין, מקרה פרטני. ויקשו בני יהודה, כן, בפסוק ו', ויקשו בני יהודה ליהושע בגלגל, ויאמר אליו כלב בן יפונה הכניזי, אתה ידעת את הדבר אשר דיבר אדוני אל משה, איש האלוהים על אודותיי, ועל אודותיך בקדש ברנע. משהו מעניין קורה פה. לפני החלוקה, רגע לפני החלוקה, כלב בן יפונה, שהיה ביחד עם יהושע, אחד מ-12 המרגלים, והם שניהם חזרו ביחד עם 10 המרגלים האחרים שהיו רעים, וכלב ויהושע היו המרגלים הטובים, כמו שקראנו בפרשת שלח, לא מזמן. והוא אומר לו, אתה זוכר מה שהיה שם, ומה שאלוהים אמר עליי. ואם לא, אז בוא אני אזכיר לך בפסוק ז', בין 40 שנה אנוכי בשלוח משה עבד אדוני אותי, לא רק אותו, הוא גם שלח את יהושע ועוד אחרים, מקדש ברנע לרגל את הארץ, ואשב אותו דבר כאשר עם לבבי. והחי אשר עלו עמי, המיסו את לב העם, ואנוכי מילאתי אחרי אדוני אלוהי. אוקיי? זאת אומרת, אני מזכיר לך יהושע מה שקרה שם, ששמה כל המרגלים האחרים, אוקיי? כל המרגלים האחרים לא מילאו אחר דבר אדוני, ואני כן מילאתי אחרי דבר אדוני אלוהי. שימו לב שכלב מדבר כל פעם בלשון יחיד, הוא לא מכליל פה את יהושע. זה דבר מעניין, מה הוא לוקח קרדיט לכל הסיפור הזה לבד? והוא ממשיך את הסיפור. וישבע משה ביום ההוא לאמור, אם לא הארץ אשר דרכה רגלך בא לך תהיה לנחלה ולבניך עד עולם, כי מילאת אחר אדוני אלוהי. כן, אז משה נשבע לי כבר אז שאתה תגיע לארץ, והבנים שלך יקבלו נחלה בארץ ישראל. והוא ממשיך בפסוק י' לספר את הסיפור. שימו לב לנרטיב, לאיך הוא מספר את הסיפור הזה עכשיו שהוא זקן, אוקיי, שנים רבות אחרי שהסיפור הזה נגמר. ואתה, הנה, החיה אדוני איתי, אותי, כאשר דיבר זה 45 שנה, מאז דיבר אדוני את הדבר הזה אל משה אשר הלך ישראל במדבר, ואתה, הנה אנוכי היום בן 85 שנה, בא בן אדם בן 85 ליהושע ואומר לו, אני מבקש שתקיים את ההבטחה שמשה הבטיח לי, שאדוני הבטיח לי לפני 45 שנה. עודני היום חזק, כאשר ביום שלוח אותי משה ככוחי אז וככוחי עתה למלחמה ולצאת לבוא. אני, יש לי כוח רב ואני יכול עכשיו לצאת למלחמה. עכשיו שימו לב מתי הוא אומר את זה ליהושע, הוא אומר את זה ליהושע אחרי שאלוהים אומר לו, יהושע אתה זקן בא בימים ואתה הולך לרדת מהבמה, ואת מי הוא מביא? את כלב בן יפונה, השותף שלו למרגלים, שבאותו הגיל שלו הוא מביא זקן כדי להחליף זקן. כן, אנחנו לא מדברים עכשיו על הבחירות בארצות הברית ולא פוליטיקה, אוקיי? אבל לפעמים כשצריך להחליף מנהיג, אז אפשר להביא מישהו צעיר, וזה טיעון מאוד טוב, אבל לפעמים אפשר להגיד, לא, אתה כבר לא המנהיג המתאים, ואנחנו נביא מישהו, אפילו מישהו זקן כמוך.
העיקר הכוח שיש לו. ואז הוא אומר לו משהו מאוד מעניין, ואתה תנה לי את ההר הזה אשר דיבר אדוני ביום ההוא, כי אתה שמעת ביום ההוא, כי ענקים שם וערים גדולות בצורות, אולי אדוני אותי והורשתים כאשר דיבר אדוני. אנחנו זוכרים שהיו את הענקים שבני ישראל דיברו, המרגלים, כשהם חזרו מארץ ישראל למדבר, הם אמרו, בארץ הזאת יש בה הרבה מאוד ענקים וערים גדולות בצורות, ולא נצליח לכבוש אותם, ואני, כלב בן יפונה, אני עמדתי שם ואני הגנתי על אדוני ועל השליחות הזאת, ואני אמרתי שאנחנו נוכל לרשת אותם. אז מה אני רוצה? איזה שטח אני רוצה? אני רוצה את ההר הזה. אני רוצה את הענקים האלו, ואני רוצה את הערים האלו, אני רוצה לכבוש אותם. יהושע, אתה לא הצלחת, תן לי, אני אצליח, יש לי כוח, כמו כשהייתי בן 45. ישבתי בשקט כל השנים האלה, עכשיו תן לי לכבוש את זה. ומה יהושע עושה? דווקא מאוד, דבר מאוד אצילי ויפה, ויברכהו יהושע, ויתן את חברון לכלב בן יפולה ללחלה, לחברון הייתה עיר גדולה מאוד, כאן אנחנו יודעים גם מהחפירות הארכיאולוגית, מאוד קשה כנראה היה גם לכבוש אותה, והוא נותן לו את זה, שהוא משבט יהודה, אוקיי? וזה כמובן עכשיו הולך להיות שטח מיוחד של שבט יהודה. על כן הייתה חברון לכלב בן יפונה הכניזי לנחלה, עד היום הזה, יען אשר מילא אחרי אדוני אלוהי ישראל. ושם חברון לפנים, קריית ארבע, האדם הגדול בענקים הוא, והארץ שקטה ממלחמה. אוקיי, אז המיתולוגיה הזאת שיש שם אנשים ענקים, שגרים שם כל השנים, והארץ שקטה ממלחמה אחרי הכיבוש הזה. יש פה איזשהו סיפור צדדי מאוד מעניין, לא מרחיבים עליו יותר מדי. אנחנו חייבים אבל לראות את מה שנאמר בספר במדבר. אתם רואים פה את אתם רואים? אני אעשה את זה יותר קטן. מה? בספר במדבר עכשיו? כן, אתם רואים? ספר במדבר? כן, רואים. אוקיי, אז יש לנו פה את הפרשה הידועה שהוא שולח אותם, אוקיי? והם הולכים והם חוזרים, ואז המרגלים אומרים, ויאמרו, באנו אל הארץ אשר שלחתנו, וגם זבת חלב ודבש היא וזה פריה, אפס, כי אז העם היושב בארץ, והערים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי הענק ראינו שם. אוקיי? זאת אומרת, העם, המרגלים אומרים, אוקיי, לא נוכל. ועכשיו קורה משהו מאוד מעניין. ויהס כלב את העם אל משה, ויומר, הלא נעלה וירשנו אותה, כי יכול נוכל לה. מי אומר? מי המרגל? שאומר שאנחנו כן נצליח לכבוש את הארץ ולא נוותר. כלב, מי חסר פה? יהושע. זאת אומרת, מה שכלב אומר שהוא עמד לבד, הוא לא משקר. זה בדיוק, בדיוק מה שקרה. אנחנו בראש שלנו יש לנו את שני המרגלים הטובים, ועשרת המרגלים הרעים, ואנחנו תמיד אומרים, טוב, השני המרגלים הטובים זה כלב ויהושע. אבל פה אנחנו חייבים לראות את המנהיגות המיוחדת של כלב, שעומד לבדו מול כל העם ומגבה את משה. ועל זה מבטיח לו
משה את הפרס הזה שהוא מגיע לארץ, אוקיי? ובאמת אלוהים אומר בפסוק כף ד' בפרק הבא, ועבדי כלב עקב הייתה רוח אחרת עמו, וימלא אחריי, ואביותיו אל הארץ אשר בא שמה, וזרעו יורישנה. אוקיי? אז הנה ההבטחה שניתן לכלב, לא ליושע, לכלב, ובאמת ההבטחה, את ההבטחה הזאת אחרי זה מקיימים. שזה, אני חושב, מאוד מאוד מעניין מהבחינה הזאת. ורציתי רק להגיד עוד איזה כמה דברים לגבי זה, אבל אנחנו נמשיך עם עם הדבר הזה על כלב בן יפונה בשבוע הבא. יש לאנשים איזה הערות או כן?